הכלכלית הפיננסית למדו היום שיעור חשוב. לא כדאי להתעלם מביקורת ציבורית. גם אם אתם חושבים שאתם מנפנפים אותה בהצלחה יתרה כבר שנים, בסוף יבוא המחוקק ויעשה לזה סוף. שר האוצר כחלון לא הראשון שניסה, אבל נכון להיום נראה שהוא כן הראשון שהצליח לשים סוף לתנאי השכר של הבכירים. ללא ספק מדובר בצעד קיצוני דרמטי שגם מעלה שאלות לגבי גבולות ההתערבות של המדינה. בנושאים כאלה נאמר שלום לחברת הכנסת מרב מיכאלי, המחנה הציוני. שלום, שלום. מתומכות הגבלה, ושלום נחמיה שטרסלר. ערב טוב. מרב, קרי, אין ספק שהמצב עד היום הוא חזירי, הוא בעייתי מאוד, הוא מכוער אפילו, אבל יכול להיות, זה נכון שמחוקק יתערב בהחלטה כמה החברה משלמת למנהליה? חד משמעית, זה נכון. את יודעת, נתנו הרבה מאוד זמן, הביקורת הציבורית, המודעות לקושי, לא רק של הגדלת האי שוויון הדרמטי שיש בחברה הישראלית, אלא גם לנזקים שזה עושה לכלכלה הישראלית, כי אנחנו רואות ורואים שהשכר המטורף הזה הוא לא משולם בקורלציה, בהתאמה לביצועים טובים בהכרח. כן, אבל זה גם לא שהציבור ירוויח מהחיסכון שעכשיו נכפה עליהם. אז זה לא בטוח, משום ש... יכול להיות מאוד דווקא שזה יגרום למנהלים לעבוד הרבה יותר לטובת החברות, וזה כן יהיה ישאיר יותר כסף לחלק לדיבידנדים לציבור כולו, ובעיקר הקשר שעושה הצעת החוק, לא הצעת החוק, החוק שעומד לעבור, הקשר שהוא עושה בין השכר הגבוה לבין השכר הנמוך ביותר בחברה, ובעצם מנהל שירצה להעלות לעצמו את השכר, יצטרך להעלות גם את השכר של העובדות והעובדים שכפופות וכפופים לו, לגמרי יכול לשפר את המצב. ורק להגיד במילה, המחוקק או המחוקקת לצורך העניין, בדיוק התפקיד שלהם הוא לקבוע את הנורמות. הוא לקבוע נורמות גם לאיך אנחנו רוצות ורוצים שתראה החברה שלנו, לכמה אי שוויון או שוויון לחילופים יהיה בה, וגם היא צריכה לקבוע את הגבולות של הכוח, מה יכולים ולא יכולים לעשות בעלי הכוח, עם הכוח שלהם. בעצם אומרת חברת הכנסת מיכאלי, העניין הוא נראות. ממש לא, מהות. אומרת שזה מהות. אוקיי, מהות, בסדר, אוקיי, 100% מקובל עליי, בסדר, אז מה, איך בכל זאת, נגיד, אתה היית מציע להשפיע על המהות הזאת? תראה, אני מכיר את הנושא הזה הרבה שנים, ואני חושב שבאמת הגיע הזמן להתערבות כזו. אני זוכר שיאיר לפיד דיבר על 3.5 מיליון שקל כגבול, אחר כך דיברו על 3 ועכשיו 2.5. אפשר להתווכח על הגבול הזה, אפשר להתווכח. אבל בסך הכל, ההתערבות היא הרבה יותר אלגנטית מאשר ההצעות קודמות. הייתה הצעה קודמת של חברת הכנסת יחימוביץ' לקבוע גבול לשכר. יהיה פי 50 מהשכר הכי נמוך. כן. גבול טוטלי. וזה היה יוצר בעיות, כי לפעמים אתה רוצה מישהו מחוץ לארץ, מישהו מיוחד, מישהו מבנק גדול שיעבור לבנק קטן, לשלם לו הרבה יותר. אבל אתה מסכים עם מרב שהיא אומרת, התפקיד של המחוקק הוא לקבוע נורמות? הרי אנחנו בשיעור הראשון בסוציולוגיה לומדים שיש נורמות ויש חוקים, התפקיד של המחוקק הוא לא לקבוע נורמות. דרך חוק, דרך חוק אתה יוצר, דרך חוק אתה יוצר נורמות. עכשיו אני רוצה לבוא ולומר שהמחוקק היה די עדין הפעם, סך הכל. תראי, בסך הכל מה הוא אומר? אני אטיל מס על החלק מעל 2.5 מיליון. כן, אפשר לתת יותר מ-2.5 מיליון שקלים, זה פשוט ממוסה ב-70%. אז בוא ניקח דוגמה שיהיה ברור. אם נניח נשלם 6.5 מיליון, לא נשים לב לנורמה הזאת של 2.5, נשלם 6.5. הפער יהיה 4 מיליון, על 4 מיליון נשלם עוד מס חברות, 25%, דרך אגב, בבנקים זה יהיה 36% יותר, עוד מיליון וחצי שקל. בשורה התחתונה, בשורת הרווח, יהיה להם טיפה פחות לבנקים, יכול להיות שזה לא ישנה להם בכלל. ולנו יהיה יותר. מי זה לנו יהיה יותר? תראי, לציבור הרחב, כי הם ישלמו יותר מיסים. אם הם משלמים יותר מיסים, אז יהיה עוד מיליון, עוד 2 מיליון לכביש השכונתי. מרב, את לא חושבת שהיום אומרים כמה חברה מותר לשלם למנהל שלה, מחר יגידו, אולי הלך ציבורי נורא קשה כלפי איזה משהו תרבותי, אסור לראות איזה הצגה, מחרותיים יגבילו הפלות. זאת אומרת, איפה זה התערבות? מאוד תקדימית. לא יודעת איך ספר לך, הפלות עדיין אי אפשר לעשות במדינת ישראל באופן חופשי לגמרי. נכון שזה בסך הכל במצב כזה מין שאפשר לחיות איתו, אבל
זה לא משהו שהוא לגמרי חופשי. יותר מזה אני אגיד לך, במדינת ישראל אי אפשר כולם, לא כולם יכולות ויכולים להתחתן. יש הרבה דברים שהחוק בישראל מגביל בצורה דווקא לא חיובית. אבל החוק למשל מחייב שכר מינימום, הוא לא מאפשר לשלם מתחת לאיזשהו שכר. ככה שיש כל ההיגיון שהוא גם יגביל שכר מקסימום, כשאנחנו רואות ורואים שהשוק... לא, הוא לא מגביל. השוק, לא אני, מגביל. אני, שנייה, השוק המכונה חופשי לא מתקן את עצמו. הרי אילו השוק היה מתקן את עצמו, זה לא היה נדרש. אבל אני רוצה להגיד ש, אתה יודע, נחמי, אתה אמרת, דיברת על הצעת החוק של שלי יחימוביץ', שבגדול צריך להגיד שחלק מהחוק שעבר היום, הוא מקבל את ההיגיון הזה שלו, הוא קושר את הגובה של השכר הנמוך ביותר לחברה, בחברה, לגובה הגבוה ביותר. זה מצד אחד. מצד שני, לשמחתי, הוא מקבל את המנגנון שהיה בהצעת החוק שאני הגשתי, שבאמת אומר שמעל סכום מסוים, אם משלמים מעל הסכום הזה, אז זה לא יוכר לצורכי מס. אני רוצה לשאול אבל בהצעה שלנו יש גם את הסנקציה וגם את הדבר הזה שקושר את השכר הנמוך. אני רוצה לשאול את שניכם, נחמיה ומירב, שתי שאלות. אחד זה איך נתניהו, בוא נגיד, הקפיטליסט, הניאו-ליברל, נתן להחלטה כזאת לקרות. והשאלה השנייה, לא פחות מעניינת, זה איך הבנקים נתנו את זה לקרות. יש להם כוח כל כך גדול, ואנחנו מדברים על הלוביסטים, וההשפעה וזה, איך שני הדברים האלה התאפשרו? תראה, ליאור, חלק מהאגדות זה הלקוח הגדול של הבנקים או של הלוביסטים, יש להם כוח. אבל המציאות השתנתה מ-2008, אחרי המחאה החברתית. מ-2011, כן. הבנקים הם עכשיו הגוף שאנחנו נהנים להקות בו ולהרביץ לו מכל הכיוונים. זה לא אותם בנקים שאני זוכר אותם לפני 20 שנה שיכלו באמת לתמרן. ואיך נתניהו נתן לכחלון את ברכת הדרך, לדעתכם? סליחה? איך קרה שנתניהו נתן לכחלון את ברכת הדרך? תראי, אני אגיד לך את הדבר המרכזי. זה שונה מההצעה של יחימוביץ', וזה אולי יש לנו מחלוקת קטנה, כי... זה לא מגביל את השכר, אתה יכול לשלם 6 מיליון, אתה יכול 7 מיליון, אבל יש סנקציה, אתה יעלה לך יותר. הצעה הקודמת לא אפשרה לך לשלם את הסכומים האלו, שזה יום ולילה. אם היית רוצה לקחת מנכ״ל חדש לחיל מחוץ לארץ, לא היית יכול לקחת, כי הוא היה דורש לבוא למדינת ישראל, אני רוצה 10 מיליון, לא היית יכול לתת לו. אני אגיד שני דברים. אחד, נתניהו נגרר לסיפור הזה. אי אפשר להגיד שהוא עשה את זה בחפץ לב. אני מזכירה לכם שהלחץ על הגבלת שכר בכירים נמשך כבר באמת מ-2008, כמו שאמר נחמיה. כשנחמיה צריך להגיד, עכשיו הוא ככה... צריך להגיד שב-2010 אתה כתבת באמת מאמרים חוצבי להבות נגד כל הגבלה, ועכשיו... לא, זה לא נכון. כשאתה בעצמך בזמנו, היית חלק... אני הסתכלתי על המאמרים שלי. כתבתי בעד הצעדים של יאיר לפיד, בזמנו. אני רוצה להגיד ככה, נתניהו בזמנו, אחרי מאבק ארוך שנים של כוחות שבאמת פועלים למען שוויון, שהייתה לי זכות להיות ביניהם גם בעבודה החברתית והפוליטית שלי לפני שבאתי לכנסת, גם בכתיבה שלי, וגם הצעות שהיו בתוך הכנסת של יחימוביץ' ושל זהב הגלון כמובן, ואחרות ואחרים, נתניהו אז נגרר להקים ועדה. ואז מהוועדה הוא לקח והגיע הגישו מסקנות מקוצצות וחלביות, ואז זה התחיל להתגלגל בתוך הכנסת, והכוחות המשיכו לדחוף, והביקורת הציבורית המשיכה לדחוף. אין מה לעשות. כמו שפתחתם ואמרתם בעצמכם. חייבים לסיים. מילה ציום. אני רק רוצה לומר שהכנסת שכחה, היא עשתה את זה רק על הסקטור הפיננסי, וזה לא נכון. היא צריכה לעשות את זה על כל החברות הציבוריות. אז רגע, להגיד שאני... זה תיקון חשוב שחייבים לעשות אותו. צריך להגיד הפוך. הכנסת רצתה להכיל את זה גם על החברות הריאליות ועל כל החברות הציבוריות. הממשלה היא זאת שעדיין לא הסכימה לזה. זה לשאלתך, איך נתניהו הסכים? חברת הכנסת מיכאלי נחמיה שטרסלר, תודה רבה. תודה רבה. תודה. טוב, הפסקה קצרה ותכף אברהם טל בוחר איתנו שיר לילה. הימים עוברים והשנים רצות ואיפה